החדשות הכי מוזרות. חדשות זהירות בדרכים. חדשות מיוחדות, חדשות אמיתיות וישרות מהכתבים שלנו בדרכים. אני זהירות. אני בדרכים. וביחד אנחנו זהירות בדרכים. כעת נעבור לפרסמות. קסדה על אופניים, תמיד צריך לקחת את העמיד. חזרנו, הודעה חשובה מכתבנו בדרכים. לפני דקות ספורות הייתה תאונה בחיפה, ונעבור לשידור ישיר מרמזורונה שבחיפה. לפני דקות ספורות נסע רוכב אופניים באמצע הכביש, והוא עשה תאונה. המדרכה הנוסעים והקסדה לא מבטלים. חזרנו, ואנחנו הולכים הישר לכתבנו בדרכים תמרורות שנמצא ביפו. לילד אחד, שני ילדים שיחקו בגן משחקים והתגלגל להם הכדור לכביש. הילד הראשון רץ לכדור והכדור עף לכביש. הילד עצר על המדרכה והוא ראה שהכדור עף לכביש. מכונית דרסה את הכדור והיה בום גדול, אבל לפחות הילד לא נפגע. אז תלמדו, כדור אפשר לקנות אבל חיים לא. פרסומת אחת וחוזרים ישר לחדשות בדרכים. קסדה בראש טוב, קסדה בראש טוב, קסדה בראש טוב. חזרנו, מיד נעבור לגברת חצי נכונה בשידור ישיר מרמת חן. אוטובוס נתקע בעץ ובעילה שהיה להם חגורת בטיחות. הם לא נפצעו. שלום לעורך שלנו ומרחון. רבנים יקרים, אני רוצה לומר לכם שהנושא מאוד מאוד חשוב. כל הימים סביב לב סקי, הזהירות בדרכים יכולה להציל אתכם, ומאמין שכולם נתקדם ויעשה את החשיבות. רציתם שהמלאכים